אתם צריכים להצליח להוציא את הקלמנטינה הזאת מהכוס, בלי שיצא טיפה של מים. ובלי לעזר בדברים, כאילו רק עם הידיים אתם יכולים. להוציא את הדבר הזה? קלמנטינה, כן. ננסה לעשות. לא הבנתי. לא, רגע. לא. רגע, נראה לי צריך לגרום לו לצוף. אסור לעזר, רק בידיים. רק בידיים? בידיים. לא, אתם יכולים גם לא לשתות, אבל איך שאתם רוצים. יופי. זהו יצא. הוא לא יצא. סתם, ברור שלא. רגע. עכשיו איך גורמים לזה לצוף? שאלה מעולה. אולי נעשה, אם נעשה חור, אם נזיז פה ככה. נזיז קצת. תרים ותניח. יצא נזל מים. זה אתגר. כן, מה? תפוגה. בוא נעשה לב, הלב יוציא אותו. כל הכבוד, סתם. הנה, זה עולה, תסתכל לי, עולה. רגע, יש לי עוד רעיון, שנייה. יכול להיות סיבוב, יכול להיות תנועה של המים. יפה. וואו, זה גאוני. הפ! כל הכבוד. זה מהמם. איזה חכמה אימא, גם אבא, כל הכבוד.